בבר מצווה שלי, אמא שלי קנתה לי מצלמת סופר 8. ופעם אחת, אחרי הבר מצווה, צילמתי אותו. ועל אבי, אבי שלא ידעתי ושלא היה במידה כזאת, איתי. יש לו סך של דירה ישראלית אחת, למרות כפירתי ואבאותי. מי שאבא שלו לא אמר עליו, אתה מכשול, לא יבין את מה שאני עובר. סבתא, יש לי אסתר. הייתה ציירת גדולה. נראית לי דומה לעיר עיין. למי? עיר עיין. המאהבת של ביאליק. אני הנין של ביאליק. מסיפור אהבה לא חוקי בין ביאליק לעיר עיין. תגיד לי איפה? תגיד לי איפה? אני לא חצי. את ביאליק ולעשות לו בדיקה DNA. אתה יכול להמשיך עם המשחק הזה, ואני אתפור אותך. The grass, it grows low and high, twists right up to the sky.